מה המשמעות של הביטוי משמורת משותפת, כי משתמשים בביטוי הזה במובנים שונים מאוד. קודם כל אולי אני כן רוצה להתייחס למשהו שפרופסור שניטרמן, כנראה עם כל הכבוד שצריך לתקן אותו, הוא דיבר על זה שבכל מדינות העולם ביטלו את חזקת הגיל הרך. אז צריך להבין שבמדינות אחרות כשמדברים על משמורת, הרבה פעמים ההתייחסות הייתה למשמורת משפטית, שבישראל אנחנו קוראים לזה אפוטרופסות, וזה בעצם הזכות של ההורים לקבל החלטות לגבי ילדיהם. מאז ומתמיד, לפחות מאז 1962, אצלנו אפוטרופסות זה משותפת. ב-99.9% של המקרים, ההורים הם עדיין אפוטרופסים השניים של הילדים. זאת אומרת, יש להם את ההורות המשפטית המשותפת. לעומת זו, בחול המצב היה שבהרבה מקרים, כשהייתה חזקת הגיל הרך, זה אמר שרק האם תהיה ההורה של הילד, רק היא תקבל את כל ההחלטות לגבי הילד. אז לכן כשהם ביטלו חזקת הגיל הרך, זה אמר שנתנו מה שתמיד יהיה אצלנו, גם את האב לקחת חלק בקבלת ההחלטות. זה לא אומר שהילדים יהיו אצל האב חצי מהזמן. ממש לא, אם מסתכלים מה שקרה בחול, עדיין ברוב רובם של המקרים הילד נמצא פיזי, מה שנקרא משמורת פיזית. הוא נמצא פיזי רוב הזמן אצל האם. כן, אני שואל אם כשאבא רוצה משמורת משותפת, מה עמדתך? הוא צריך לקבל חצי בתור נקודת מוצא? אז קודם כל, רק דקה, גם אצלנו בישראל, כשאומרים משמורת משותפת היום, אני גם קוראת את הפסקי דין של בית המשפט לענייני משפחה, יש אלה שמתייחסים למשמורת משותפת ככותרת. ראיתי מקרה ממש לפני שנה, שהיה תינוק בן 7 חודשים, והשופטת אומרת משמורת משותפת. אבל מה זה אומר? הילד גר אצל האמא, האב לוקח אותו פעמיים בשבוע וכל סוף שבוע שני ללא לינה. אבל היא מחליטה לקרוא את זה משמורת משותפת, ואפשר להבין למה, כדי בעצם שהורי אחד לא ירגיש שהוא הורי סוג ב'. ולכן קודם כל אנחנו חייבים להפיר על אנחנו מדברים, לא כולם מדברים על אותו דבר. אוקיי, אז אם אנחנו מדברים, פה צריך להפיר, אם אנחנו עכשיו מדברים על חלוקי זמן שווים, או אם אנחנו מדברים על הכותרת משמורת משותפת.